קורה חברים? אז אנחנו ישראליטוס, אנחנו בעצם מייצגים, אנחנו הנבחרת, נבחרת ישראל ב-FC 26 וב-FC של שנה שעברה וגם בהמשך. אנחנו למעשה מייצגים את מדינת ישראל בפיפא, משהו שאף אחד לא עשה לפנינו, ובאמת זה, כל אחד פה הוא שחקן ברמה, לצידי אופק, בר, עידו, שחקנים מצוינים. בוא ניתן בראש. יואו, יאללה. יאללה בוא ניתן בראש חבר'ה. בואו ניתן בראש, בואו נתחיל. נתחיל את המשחק הראשון שלנו. האם אתם מוכנים? אני מוכן. אני מוכן ומזומן. אני מוכן. אופק הוא... אופק קשר ימין. כנף, כן כנף. זה עכשיו כנף כבר, זה יותר קשר, כנף זה יותר למעלה. נכון, אבל הוא מושג בתור... כן, אבל בגדול במשחק עצמו, אתה די כנף, כן. פשוט זה מציג אותך כקשר. כן, במערך זה רייט מיד, שזה פשוט קשר ימין קדמי, אבל כן, אבל בפועל בתוך המשחק זה שונה. ובר, שלח לי את הקישור, אני רוצה לצפות בנו, זה מעניין אותי. אני מקווה שגם אתם רוצים לצפות בנו. חסר לכם אם לא. מה אתה מאיים? לא. מה אתה מאיים? יאללה, התחלנו. יאללה. יאללה בוא ניתן בראש. יש להם שחקן בשם קימי. נראה לי זה גרמנים. כן, זה... לא, זה FC המבורג. נו, גרמנים? גנברי. ממש, הם עשו את נבחרת גרמניה, אחי. את ביירן מינכן. גם נבחרת גרמניה. ביירן, כן. זה מצחיק, כי רוב השחקנים של ביירן הם גרמנים. לא, אופסייד. הניסיון יפה אבל שהיה לו. כן. יאללה, הם רק שניים, יש לנו אותם. מעולה. טוב, איזה פאנס! איזה יופי! כן, ככה פוצים. יפה מאוד. שמתי לב שכמו לא היה גם את המוזיקה משום מה. כמו שהשרקנו לא היה את הסאונד, לא היה את הסאונד של הגול. כן, בוודאות, אני זוכר ששמעו. כנראה הוא היה חלש בשבילך, אני לא יודע. כן. יש מצב. טוב, אוקיי. לא צריך להרים. סליחה, טעות שלי. בדיוק, בטח. בינתיים המשחק יחסית רגוע, לא אשקר. בוא נראה מה זה יצפה לנו בהמשך, איזה טעות. טוב לחץ. עשינו גול העיקר, עשינו גול ביטחון כזה. כן, התחלנו, עשינו ספתח, זה טוב, עשינו ספתח. זה טוב. ספתח שלי. לא תפרגן במסירה. זה וייס, כן. זה וייפתח, זה לא ספתח. בואי נלחץ אותם? טוב, בר. יופי, וואו. לחץ. יופי. זה ענה. מעולה יופי. ענה קופה. תנקס. היי. באתי כבר להוציא את הרוחב הזה, הוא כבר... וואה. לא. איי. כן, שמר הלחיצה הזו שטויות קורי. כן. טוב אופק. אנחנו משחקים אבל בקצב טוב, והבוטים משחקים גם לא כזה רע. לא כמו אתמול כרגע, שאתמול הם היו באמת לג'נדרי, אבל זה בגלל שאתה יודע, רק התחלנו, אתה מבין? זה עדיין רק וידאו, רק כיוון. כן, צריכים להתחמם. כן. היי, פלא. וואו. לא! לא מאמין! What the fuck? אומייגאד. ראיתם איך הרמות נתן פס לצדיק? צ'אט קליפ דה שיט.
אחי, הוא כאילו... טוב, זה היה מטומטם ברמות. לא יודע להסביר את זה. יפה. סבבה. יפה, יפה חבר'ה, יפה. Dear oh dear, that was a really poor bit of play. Taken a little deflection, now a throw in. הנה. פילי. היי! זה עידו. טוב, זה עידו. זה אני, זה לא אלי. אני נו! קיצה, יפה. יפה. וואו, וואו. וואו! מרקו! מרקו, למה? Just enough pressure to put him off at that vital moment. They've come away with the ball. This is getting the fans interested now. טוב. It hasn't got far. לא טוב. איי. פאק. טוב. חבר'ה, לא נורא. שטויות, יאללה. אנחנו נעשה קאמבק כמו אתמול. We're back underway. זה מה שקרה לנו. בהתחלה עשו לנו 2, אחרי זה דפקנו אותם עם 4. איזה בדיוק. טוב. דקה תוספת זמן. אחורה זה מסוכן. איזה יופי. דיברנו על זה. יא! לא מאמין. טוב. אוקיי, לא נורא. לא נורא, לא נורא. וואו. וואי. זה תמיד מרקו. יפה מאוד, יפה מאוד. לא, יופי של במשחקים האלה. מחצית. יופי של מחצית, למרות שאנחנו ב-2-1. יש לי אליבי. יש לי עבדי. יאללה, התחלנו. יאללה. חבר'ה, בוא נביא את זה הביתה. יאללה, בוא ניתן בראש. נתן בראש משחק? נתן בראש לא משחק. לא. אוי ואבוי. איי איי איי. איזה באסה. Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is, and his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought. This is looking like a decent move from Fish and Chips. מה? זה לא אני. זה זה אופי. אני. היי. הייתי בר למעלה. צריך לשנות את הדבר הזה. או כמו הורייזון פשוט. כן, גם עובד. שווה. איזה יופי. אוי, לא מאמין לך. תביא את השאלה, בן זונה. Yeah, that's a really good stop. רגע, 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 רגע. So imposing. It's played in now, and the defense ready for what was coming. Moving forward well. טוב. But Good able to move. deal with the danger decisively. Well איזה ריצה defended. דפקת. של גארד בייל. לא. Lovely ball. This עידו, could lead to עוד אחד. something. יאללה. לא טוב. סליחה, זה יצא לי לא טוב. That's top quality goalkeeping. דרום הגבוה. And the ball comes in. עוד אחד, לא. עוד אחד, לא. לא. וואו, איזה הצלה! גגמל משולם. גמל משולם! וואו, איזה הצלה! In with that. הצלה יפה. Signs to the attack, but it hasn't לא led מאמין. to anything. Oh, good strike. וואו. Off the bar. וואו. And away, they've got it clear. Yeah, that certainly cleared the danger, didn't it? יפה. So close to extending their lead there. Sorry, it's opened up. נייס. הלאה. די, חזרנו. יאללה. יאללה חברים, אנחנו יכולים לעשות את זה, let's go. יאללה חבר'ה. עוד אחד ואנחנו משווים. בוא נביא את הווין. יאללה. Let's look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and action. Nothing the keeper can do about that. מעולה. ענק, איזה פאק. טוב. מעולה. אהבת? גם עוד.
טוב. איי! לא מאמין. ניסן טוב, ניסן טוב, ניסן טוב. ראיתם? תמיד תנסו לעשות ככה, תנסו ללכת להרחבה. ידוע. לא, אני יודע שאתה יודע. לא חשבתי שתוכל לעשות את זה, אחי, זה פס ממש קשה. זה לא כזה קשה כמו שאתה חושב. זה לא כזה. תנסה פעם אחת במקום להרים. הם גם הבוטים לא באמת... אתה לא מבין כמה אנשים עושים, כאילו כמה הרוחב הזה שובר אנשים. טוב. וואו. טוב. מאוד. חוץ. נייס. זה אופסייד, אני לא מאמין. לא, אני לא שמתי לב לזה. נכון, מה? לא הגיוני. וואו. פרפקט. וואו. וואו. מה? כן, גם לא יודע איפה שלהם. איזה נגע בפס שם. שלי? תודה. מעולה. תרד בה, מעולה. איזה כדור. יופי. איזה יופי. איי! לא, הוא חסם אותי, איזה באסי. כן, ניסיתי להוריד לך כדור שם. וואו. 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 מסוכן. let's go. שלנו. יאללה, יאללה. עוד קצת, עוד קצת. מעולה. עוד אחד. יפה. טיפתי לי. let's go! איזה קומץ חבר'ה. נו, למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? זה לא עובד! אחי, זה לא עובד! אני שאלת שיש לו ללחוץ על זה של השעות של דברות, אחי, זה לא עובד לי! כן, נראה לי שלא היה לו. יאללה, בוא נעשה לחץ ונשיג את הקיצה. מהפך. טוב עידו. עידו! רוץ את זה! וואי. אנחנו קרובים. אנחנו יכולים לעשות את זה, יאללה. סליחה עידו. איי. יואו. עוד 6 דקות תוספת זמן. לא. טוב. לא! איי! אין לנו זמן. איי! וואו, איזה משחק קשוח. חיבור טוב. היינו טוב כל כך מאוד. קרובים. היינו כל כך קרובים. לא משנה, יאללה. חדש, אבל עשינו משחק יפה.